טוב, אז תרגיל 6. תרגיל בטריגונומטריה. יש. צלעת המשולש, גובה במשולש שווה צלעות. כולם יודעים שבמשולש שווה צלעות כל הזוויות 60 מעלות? וכל הצלעות שוות? AD הוא גובה. BC. E נקודה על הגובה. את זה ואת זה. זווית BEC שווה לבטא, זה נתון. BEC, כן, זאתי. בסדר? זאתי בטא. א', הבא באמצעות בטא את היחס בין שטח המשולש S משולש ABC לשטח המשולש EBC. ABC זה הגדול, שווה צלעות, ו-EBC זה הקטן יותר. כיוון יש לכולם? יש לכם או שאין? אין. איך אנחנו מביאים בכלל שטח? צלע כפול צלע כפול הזווית. אפשר צלע כפול גובה חלקי 2, ואפשר... צלע כפול צלע כפול סינוס, הזווית שביניהם, לא? כן, זה גם אופציה. אבל מכיוון שיש לנו צלע זהה, BC, נראה לי עדיף להשתמש בקטע הזה שזה צלע כפול גובה, לפי דעתי. קודם כל, אם זה גובה, זה ברור שזה חוצה זווית, אז זה שווה לזה. כל אחד מהם יהיה בטא חלקי 2, נכון? אם אני אצטרך, וזה גובה, 90 מעלות. עד כאן בסדר? לצורך העניין, אני יודע גם שזאת 30 מעלות, נכון? 30 מעלות, 30 מעלות, כן? ואז אני יכול קודם כל לסמן את זה, נניח, ב-X ו-X. כרגע כל ההוכחה בעל פה. גובה, אני יכול למצוא באחד המשולשים בלי בעיה? במשולש הזה אני יכול למצוא גובה? כן, עם טנגנס? וגם במשולש הגדול אני יכול למצוא גובה, גם עם טנגנס. מסכימות? טוב, בואו ננסה לראות איך מתחילים. קודם כל אני אכתוב ש-BD שווה ל-DC שווה ל-X, ואני אכתוב שבמשולש שווה צלעות, הגובה הוא גם תיכון לבסיס. הוא גם תיכון בכלל, כן? במשולש שווה צלעות, אפילו לא צריך לנמק את זה. בסדר עד כאן? אם יש לי גובה במשולש שווה צלעות, כן? אז הוא גם תיכון. זה פסיק סימון. מה? הוא גם חוצה זווית, נכון. זה הנימוק הבא, תכף אם אנחנו נכתוב את כל הקשקושים, כל הקשקושים שעשינו, אנחנו נצטרך להסביר את זה יפה. אני יכול כבר לנמק שהזווית הזאת ADB, או שזווית D1, D2, זווית D1 שווה לזווית D2, שווה 90 מעלות, זה הייתי צריך לכתוב האמת לפני כן אפילו, שזה נתון גובה. נכון? ואז אני יודע גם כזה דבר. איך, אגב, איך אני יודע שזה בטא חלקי 2, בטא חלקי 2? לא אמרו לי שזה שווה צלעות, שווה שוקיים. אבל אם זה כאילו ED הוא גם תיכון וגם גובה, אז הוא יהיה גם חוצה זווית. נכון, נכון. אז קודם כל בואו נכתוב את זה. שהוא גם חוצה זווית בקטן, כן? בשניהם. נכון, אבל צריך לנמק את זה. אני יכול, שימו לב, אנחנו לא כותבים אפילו הוכחה יותר מדי מסודרת, אבל אני יכול לכתוב שזווית, זווית BED שווה לזווית CED שווה לבטא חלקי 2, והנימוק שלי הוא כזה. אם במשולש גובה הוא גם תיכון,
אז הוא גם חוצה זווית. הראש בסוגריים, זהו משולש שווה שוקיים. והדבר האחרון זה שכתבנו זה הלמעלה, שזה 30 מעלות. אני אכתוב זווית A1 שווה לזווית A2 שווה 30 מעלות. גם כן, גובה במשולש שווה צללות, הוא גם חוצה זווית. זה כל מה שעשינו ככה בעל פה, קודם כל לפני החישובים, צריך לכתוב מסודר, איך הגענו לכל חישוב. נכון עד כאן? אוקיי, עכשיו אמרתי אני רוצה לחשב את DE ואני רוצה לחשב את AD. אז את DE אני אחשב ממשולש BDE. כולם יודעים את הסינוס, קוסינוס וטנגנס? מה? אני אזכיר לכם בגדול. יש לי משולש שר זווית, זה A, זה B, זה C, זו אלפא. סינוס אלפא שווה ל-A חלקי C, זה אומר מול חלקי, זה כאילו מול, ליד ויתר. ישר לכתוב את זה על הדף נוסחאות. מול חלקי יתר, קוסינוס אלפא, זה B חלקי C. שזה ליד חלקי יתר, וטנגנס אלפא שווה ל-A חלקי B, שזה מול חלקי ליד. ואז אם אני עומד פה במשולש BDE, אני עומד על הזווית, זה המשולש שר זווית, אני אומר, יש לי את המול, ותזכרו מבחינתי זה כרגע פרמטר, X, ואני צריך את הליד, מול וליד זה טנגנס. אז אני אומר, טנגנס של בטא חלקי 2, שווה למול שלי, שזה X, חלקי ED. נכון? וזוכרים במצב הזה אני מחליף את שניהם. יוצא לי ש-ED שווה ל-X חלקי טנגנס בטא חלקי 2. זה ED. אביטל, זה מוכר לך דבר כזה? לא מוכר לך בכלל טנגנסים וכאלה? לא, כן, אבל מה שעשית? החלפתי. יש, אם יש לך כאילו את הנעלם, תזכרי זה פרמטר, זה הנעלם מבחינתי. זה לא כפל באלכסון, החלפתי אותם, זה איזה חוק כלשהו שמותר להחליף. את זה אני שם פה ואת זה אני מוריד למטה. זה כאילו כפלתי בהתחלה ב-ED ואחר כך חילקתי בזה. אז עשיתי את זה בשורה אחת. עכשיו המשולש ABD, אותו דבר, אני אומר שטנגנס של 30 מעלות שווה ל... X חלקי AD. אז AD יהיה שווה ל-X חלקי טנגנס 30. בסדר עד כאן? כולם העתיקו? עכשיו אני רוצה לעשות את החישוב עצמו. טוב, מבחינה פורמלית את השטח של משולש ABC חלקי השטח של משולש EBC שווה. ABC אמרנו, זה 2X כפול הגובה, זה AD, חלקי 2, נכון? חלקי EBC זה 2X כפול הגובה ED, חלקי 2. בסדר? 2 הזה וה2 הזה נופלים, ה2 הזה וה2 הזה נופלים. ו-X חלקי X גם נפל. אז יצא לי AD חלקי ED.
טוב, אז AD זה בעצם הדבר הזה. זה X חלקי טנגנס 30, חלקי X חלקי טנגנס של בטא חלקי 2. כולם יודעים איך מחלקים שבר כזה? זה כמו השבר הזה כפול ההופכי שלו. מכירים? אני אכתוב את זה. זה בעצם כמו X חלקי טנגנס 30. במקום חילוק אני עושה כפל, ההפוך. חילוק שברים. ויטל מוכר? ואז ה-X ו-X נופל, אז יצא לי טנגנס בטא חלקי 2, חלקי טנגנס 30. שטנגנס 30 זה מספר כלשהו, שאפשר ללחוץ במחשבון. תנסו ללחוץ טנגנס 30. יותר נכון, תלחצו 1 חלקי טנגנס 30, בסדר? 1 חלקי טנגנס 30. 1.32. אוקיי, למי שיש מחשבון שמופיעים בו חזקות, תלחצי סתם בריבוע כדי שתביני מה זה המספר הזה? שורש 3. יפה, זה יוצא שורש 3. זה יוצא שורש 3 כפול טנגנס בטא חלקי 2. כשאת עושה בריבוע יצא 3. זה אומר ה-1.73 זה בעצם שורש 3. צריך לזכור 1.73 משהו שווה לשורש 3. תנסי סתם ללחוץ שורש 3. תראי אם זה יוצא לך המספר הזה שיצא לך קודם. כן. בסדר, אבל למה אתה מסמן את זה בשורש 3? במקום לרשום את ה-1.73, נהוג לכתוב את זה ככה יפה. אפשר לכתוב את זה איך שאתם רוצים, זה לא בעיה. רק כאן מאוד חשוב לזכור שזה 1 חלקי הדבר הזה, כי זה במכנה. אז המקדם של הטנגנס בטא חלקי 2 הוא 1. עושים זה חלקי זה ורושמים פה את המספר. לא הבנתי את החלק האחרון. של החילוק? אם יש לך ביטוי, חלקי מספר למטה, ואת רוצה שלא יהיה לך יותר את החילוק, את לוחצת את המקדם כאן, חלקי זה. אם את לוחצת 1 חלקי טנגנס 30, יוצא לך שורש 3. תמיד לוחצים 1 לפני, או... אם יצא לך מספר אחר, אז את המספר האחר. כן. סעיף ב, זה אני אמחק. בבית אומרים לי שהיחס הזה שווה סתם לשורש 3. זה אומר מה שאנחנו גילינו, שורש 3 טנגנס של בטא חלקי 2 הוא שווה סתם לשורש 3. נכון? צריך לחשב את בטא ולהראות ש-ED שווה ל-DC. ED שווה ל-DC. זה אומר צריך להוכיח שזה בעצם משולש ושוקיים. בסדר? הפרוצדורה היא כזו. דבר ראשון אני מחלק בשורש 3. יוצא לי שטנגנס בטא חלקי 2 שווה ל-1, נכון? כן? עכשיו, איך אני מבטל את הטנגנס? כולם זוכרים? איך אני מבטל ומגלה זווית? שיפט טנגנס. שיפט טנגנס של זה מה ייתן לי? שיפט טנגנס של 1. תזכור, אני אוהב לסמן כאן לבוחן שעשיתי את השיפט טנגנס ככה, אני עושה טנגנס מינוס 1, סוגריים ריקי. וככה אתם תמיד תזכרו שבמחשבון אמור להיות שיפט טנגנס, טנגנס מינוס 1. זה הפונקציה ההפוכה. כמה יצא? 45. אוקיי. אז יצא לי שבטא חלקי 2 זה 45 מעלות, נכון? אז קודם כל אני יודע שבטא שווה ל-90 מעלות, זו השאלה הראשונה שהם שאלו, נכון? ובנוסף אני יודע כזה דבר, שאם זה 45, אז כמה הזווית הזו? גם 45. אז אני אנמק. אני אכתוב שזווית
DEC שווה 45 מעלות, זה בעצם זה. ומכאן נובע שזווית DCE גם שווה 45 מעלות, כי סכום הזוויות במשולש הוא 180. עכשיו, אם יש לי שתי זוויות שוות, אז אני יודע ש-DE שווה ל-DC, זה מה שצריך היה להוכיח, והנימוק הוא מול זוויות שוות במשולש, קיימות צלעות שוות. קצת מבולגן אצלי, זה פשוט בגלל החוסר מקום. אבל יש לי שאלה. כן. Okay. אם הוכחנו שבית הזה 90, אז BC הוא ישר זווית. ואז במשל שישר זווית התיכון שווה למחצית היתר, לא? ואז הוא מוכיח את זה. את יכולה, בטח. אפשר לעשות את זה ככה. זה גם רעיון. אני אכתוב את זה גם. לוטם אומרת כזה דבר. זה דרך יצירתית יותר ויותר קצרה. סתכלו. משולש BEC הוא משולש ישר זווית. ישר זווית. נכון? הוכחנו כבר שזה תיכון בעצם. נימקנו את זה. נכון? במשולש ישר זווית, התיכון שווה למחצית היתר. ואז ישר אפשר להגיד ש-ED שווה ל-DC, והאמת שהדרך הזו הרבה יותר קצרה. אבל פשוט בכל מקרה היא צריכה לעשות את החישוב לבטא, כן? כן. עד לכאן. זה לא כל כך מקצר לנו יותר מדי, אבל בסדר. כולם זוכרים את המשפט הזה? טוב.